ועכשיו הנה פנטני, שער נגיחה מצוין לפנטני נגד ביתר ירושלים. עכשיו יניב קטן הוציא כדור מצוין לבוקולי, ברגל ימין בוקולי והכדור נכנס! איזה שער מדהים של בוקולי, איזה אדירון הוא יכול לעשות. שער יפה לא פחות מהשער שראינו לפני שתי דקות מיוראל דגני. בוקולי ברגל ימין נועץ את הכדור הזה אל המשקוף, הוא פנימה, פשוט שער מצוין. בוא נתחיל קודם כל עם הפריצה של טל מאבי, שלא יכול לחשוב לעצמו ללכת 50 מטר עם הכדור, לאבד אותו על 16 מטר ושאין אף אחד שסוגר אותו. יניב קטן עשה פעולה מצוינת, כבר יש את הפירוט שלו, אבל על הגול הזה אין טעם לפרשן ואין טעם לדבר, פשוט לראות ולהנות. אף אחד לא שומר על בוקולי, אבל צריך טכניקה מצוינת שבעיטה כדי להעלות את הכדור בכזו קשת. בדיוק, אלא משקור. בדיוק, חייבת להיות טכניקה בעיטה מצוינת כמו שיש לבוקולי, להוציא את הכדור מהמקום והוציא אותו.